בשבוע הבא ברפאליס. און, לך אין לי חשק לעזוב את הבית, תגיד. וואו, ממש לא. אל תעוף מוזר פה. ילדה בגיל 15 עזבת הבית. אבל אתכם הם גם השאירו הרבה יותר קרוב. שידרת את זה שאת עצמאית. אתם לא רואים מהצד, לכם דואגים הרבה יותר. מה צריך לדאוג לך? תזכירי לי. רפאליס, שלישי ורביעי, 8:15 בהוט 3. הוט, הבית של היצירה הישראלית.